ערב טוב, אנחנו רוצים לעסוק במשנה ובגמרא בעניין אילו ירקות שאדם יוצא בהם ידי חובתו בפסח במצוות מרור. אמנם מרור בזמן הזה מדרבנן, אבל בזמן המקדש מרור הוא חלק ממצוות קורבן פסח מדאורייתא. וגם היום כמובן שצריך לדעת איך לקיים את המצווה דרבנן כראוי. אם כן, אומרת המשנה, ואלו ירקות שאדם יוצא בהם ידי חובתו בפסח, וחזרת, בתמחה, וחרחבינה, ובולשין, ובמרור. אז כמובן שהאחרון, מרור, זה אחד מהסוגים שנקראים באופן מיוחד בשם מרור, אבל כל האחרים הם כמובן גם כן עונים על הדרישה של מרור שכתוב בתורה, מרורים, על מסעות המרורים. אומרת הגמרא, מפרשת את השמות של הירקות האלה, חזרת, חסה, עולשין, אינדבי, תמחה, אמר רבה בר בחנה, מחת שמה, חרחבינה, אמר רבי שמעון בן לקיש, הצוותא דדקלה. כמובן זה לא חלק מהדקל, אלא כמו שרש"י אומר, סיב הגדל מסביב לדקל, שהוא ירק. ובמרור מרירת. טוב, אז זה הפירוש של השמות, לפי השמות שהיו ידועים בזמן הגמרא. עכשיו יש ברייתא, תנא בר כפרה, אלו ירקות שאדם יוצא בין ידי חובתו בפסח, בעולשין ובתמחה, בחרחלין, בחרבינין ובחזרין. אז אם אנחנו מדייקים, אנחנו רואים שארבעה מתוך החמישה האלה הם בדיוק אלה שכתובים במשנה, וחרחלין שלא נזכר במשנה, הוא כנראה מקביל למרור שנזכר. כלומר, יכול להיות שהחרחלין הזה, זה המרור של המשנה. ובר כפרה שנה את אותם החמישה בשמות קצת שונים. עכשיו יש פה המשך לברייתא שלפנינו בשס הרגיל לפחות, נתפס בטעות רב יהודה, אבל זה צריך להיות רבי יהודה. ככה זה בנוסחאות הנכונות. רבי יהודה אומר, אף עולשי שדה ועולשי גינה וחזרת. עולשי גינה וחזרת, התנא לרישא. הרי זה ברייתא שהתחילה בזה שעולשין זה אחד מהמינים. וחזרין זה מין אחר. אם כן, אז מה רבי יהודה אומר, אף עולשי שדה ועולשי גינה וחזרת? הרי עולשי גינה זה העולשים הרגילים. אם אתה אומר עולשי שדה, פרושה של דבר זה עולשים של בר, של שדה. אבל הרגילים זה עולשי גינה. וחזרין זה חזרת, אז עולשי גינה וחזרת כבר נאמרו. אחי כאמר, אף עולשי שדה כעולשי גינה וחזרת. לומר ש... הוא בסך הכל מוסיף לנו שעולשי שדה דינם כעולשי גינה. ממשיכה הברייתא הזאת, רבי מאיר אומר, אף אסבס וטורה ומר ירואר. אמר לו רבי יוסי, אסבס וטורה אחד הוא. ומר זה הוא ירואר, אז יש פה גרסה בצד. ומר הוא וזה הוא מר ירואר. יכול להיות ש... יש פה בסך הכל אחד, דבר אחד שרבי מאיר הוסיף, או לפי הגרסה לפנינו זה שני דברים. אז יש אסבס וטורה, ויש מר ירואר, או שאפילו שלושתם זה אותו דבר. מכל מקום רבי מאיר מוסיף את הדבר הזה על החמישה הראשונים של תנא קמא. תנא קמא מנה חמישה, רבי יהודה אמר רק שעולשי שדה הם כמו עולשי גינה, אבל רבי מאיר מוסיף עוד מין
שישי, או שישי או שישי ושביעי. אפס ואס ותאורה זה עוד מין. אז יש לנו כבר מחלוקת, אולי זה לא מחלוקת, אבל לכאורה מחלוקת בין המשנה והתנא קמא של הברייתא של בר כפרה לבין רבי מאיר. רבי מאיר סובר שיש שישה מינים שהם כשרים. ועכשיו מביאה הגמרא ברייתא נוספת, תנא דבי שמואל, אלו ירקות שאדם יוצא בהם ידי חובתו בפסח, בחזרת ועולשין, בתמחה, חרבינין, חרגינין, הרדופנין. אז כבר יש לנו שישה מינים. רבי יהודה אומר, אף חזרת יולין וחזרת גלין כיוצא בהם. רבי אילה אומר, משום רבי אליעזר, אף ארקבלין. וחזרתי על כל תלמידיו וביקשתי לי חבר ולא מצאתי. רבי אילה אומר שהוא חיפש עוד מישהו ששמע מרבי אליעזר שגם ארקבלין קשר למרור, והוא לא מצא, וכשבא לפני רבי אליעזר בן יעקב, הודע לדבריי. אז ברור שבברייתא הזאת של שמואל יש יותר מחמישה מינים. בהמשך הדברים, יכול להיות שזה המשך הברייתא של שמואל, יכול להיות שזה עומד בפני עצמו, כי זה מופיע בתוספתא, מופיעים דברי התנאים הבאים. רבי יהודה, צריך להיות פה רבי יהודה בן בטרה, ככה הנוסח הנכון, רבי יהודה בן בטרה אומר, כל שיש לו שרף, רבי יוחנן בן ברוקה אומר, כל שפניו מחשיפים, אחרים אומרים, כל ירק מר יש לו שרף ובניו מחשיפים. מה משמעות הסימנים האלה שרבי יהודה בן בטרה ורבי יוחנן בן ברוקה ואחרים אומרים? האם יש שתי אפשרויות להבין? יש אפשרות להבין שהם נותנים סימנים לירקות שנזכרו מקודם. דהיינו, לא שהם באים להוסיף שכל אחד, כל ירק שיש לו סימן כזה הוא כשר, אלא אם אתה לא יודע בדיוק מהם המינים האלה שנזכרנו, שזה דווקא הם כשרים, אז יש לך סימן. אם יש לו שרף, אז זה אחד מאלה. השני אומר, אם יש לו עם פניו מחשיפים, אחרים אומרים, צריך את שני הסימנים. ויכול להיות שמתכוונים שבאמת זה לא מוגבל למינים האלה. כל ירק שאתה תמצא שיש לו סימנים כאלה, הוא יהיה כשר. אמר רבי יוחנן, מדברי כולן נלמד, ירק מר יש לו שרף ופניו מחשיפים. מה רבי יוחנן אומר לנו כאן? אז נראה את רש"י. מדברי כולן, כל המפרשים שמות הירקות, כגון מתניתין, ותנא דבר כפרה, ורבי יהודה ורבי מאיר, ותנא דבי שמואל, מכולם למדנו שהמרור יש לו שרף, ופניו מחשיפים, שבכל הירקות הללו, רואים אנו בהם הסימנים האלו. שוב פעם, השאלה, מה רבי יוחנן מתכוון? האם הוא מתכוון לומר שהירקות האלה שנמנו, הם בדווקא? רק הירקות האלה שנמנו, לפי דעות שונות, יש דעה של חמישה, יש דעה של שישה, אולי שבעה, אבל רק אלה כשרים. ורבי יוחנן אומר, שתדע לך שבכל אלה שנזכרו פה, יש שני הסימנים. כלומר, אם אתה מתלבט אם ירק מסוים הוא זה, או שהוא לא זה, אז אתה יכול להיות בטוח שאם אין בו שני הסימנים, אז הוא פסול. אפשר להבין שהוא רוצה כאילו להוסיף את כל ירק כזה שהוא גם כן מתאים, אבל הלשון שלו מדברי כולן משמע שהוא מתייחס דווקא לתנאים האלה, כמו שרש"י אומר. מה שהתנאים האלה מנעו, יש להם שני הסימנים. מצד שני, אפשר גם להבין שהוא מתכוון מדברי כולם, כלומר כל אלה שנמנו כאן הם כאלה, וגם כל אחרים שיש להם סימנים כאלה הם כשרים.
טוב, בסופו של דבר, אמר רבונה, הלכה כאחרים. אז מה הפירוש הלכה כאחרים? הרבונה פוסק הלכה. רבי יוחנן לא פסק הלכה, הוא רק אמר, מה יש ללמוד מדבריהם? רבונה פוסק הלכה, הלכה כאחרים. מה אמרו האחרים? אחרים אמרו שירק מר יש לו שרף ופניו מחשיפים. אז שוב השאלה היא, למה הכוונה של רבונה? הכוונה של רבונה הלכה כאחרים, שכל אלה שנמנו פה על ידי התנאים, הם כאלה שיש להם שרף ופניו מחשיפים, ורק כאלה הם, רק אלה שנמנו הם הכשרים, או שהוא מתכוון שאלה הם סימנים לכל ירק שיהיה. אם תמצא ירק שהוא עם שני הסימנים האלה, גם אם הוא לא נמנע בין השמות של התנאים, אז זה בסדר. כנגד האפשרות השנייה עומד העניין הזה של רבי אילה, שאמר שהוא שמע מרבי אליעזר שהרכבלין כשר, והוא חזר על כל תלמידה וחיפש מישהו שעוד שמע ממנו את זה. אם זה עניין אמפירי, שכל ירק שאתה מוצא, שהוא יש לו שני הסימנים האלה, שיש לו שרף ופניו מחשיפים, הוא כשר, אז מה הסיפור הזה של לחפש מישהו ששמע מרב לזר שהרכבלין כשר? תיקח את הרכבלין ותבדוק אם יש לו הסימנים והכל טוב. משמע שיש פה עניין של מסורת, שצריך מסורת מה הם המרורים הקשרים. אז אם כך, אז לכאורה מה שאומר רבונה שהלכה כאחרים, פירושו של דבר שכל אלה שאמרנו, שמנינו אותם בשמותיהם, שעליהם אמר רבי יהודה בן בטרה שהסימן הוא ששרף, ורבי יוחנן אמר מחשיפים, ואחרים אמרו שני הסימנים, זה הכל מוסב על השמות שנזכרו מקודם, לא על אחרים. השמות שנזכרו מקודם הם הקשרים, ואחרים אומרים שהסימנים האלה נמצאים בהם בירקות האלה. אבל לא שזה פתוח לכל ירק אחר. מכל מקום, ודאי שרבונה מכשיר יותר מחמישה. למה? כי בברייתות האלה, כולל הברייתא שאחרים מופיעים בה, יש יותר מחמישה. הרי לפני, בתנא קמא של אחרים, יש, סליחה, לא בתנא, כן, גם בתנא קמא יש כבר שישה, ואחר כך יש עוד רבי יהודה שמוסיף, ורבי אלעזר שמוסיף, יש שם יותר מחמישה. אילו היה הכוונה של רבונה, שלגבי הירקות של המשנה, צריך את שני הסימנים, או על פי שני הסימנים, תדע אם זה הירקות של המשנה, אז לא צריך להגיד הלכה כאחרים, שיגיד הלכה כמשנתנו, הלכה כסתם משנה. ודאי שהוא מתכוון לומר שלא רק החמישה של המשנה הם הקשרים. טוב, אז נראה עכשיו מה אומר מקור נוסף חשוב ביותר, והוא הגמרא בסוכה. אז יש לכם במקורות, מספר 5. אולי עוד לפני כן נראה רגע את הירושלמי. את הירושלמי הבאנו בשביל שני דברים. קודם את החלק הראשון שלו בשביל מה שאני אומר עכשיו, חלק השני נדבר אחר כך. אז בירושלמי אחרי המשנה כתוב כך: בחזרת חסין, ועולשין דרוקסימון, התמחה ואנגידין, חרחבינה, רבי יוסי ורבי בון אמר, יסי חלה. במרור, ירק מר ופניו מחשיפים ויש לו שרף. ברור שכך צריך לקרוא את זה, הנקודה שפה מופיעה היא לא לעניין. למה? כי, או שכן, בסדר, כמו כל האחרים, יש שמו נקודה אחרי השם שאותו הירושלמי מפרש, אבל זה הרי לא ייתכן שהוא מונה את כל החמישה, כל אחד הוא מסביר מה הוא, ואת מרור הוא לא מסביר, ופתאום אומר, ירק מר ופניו מחשיפים ויש לו שרף, מה זה? זה לא נדבק. ברור שזה הפירוש של המרור. דהיינו, הוא מפרש כל אחד מחמשת השמות של המשנה. חזרת, עולשין, תמחה,
חרחבינה, מרור, מה זה המרור? ירק מר ופניו מחשיפים ויש לו שרב. אז מהירושלמי, משמע שרק חמשת המינים האלה קשרים. הוא לא מוסיף שום דבר חוץ מחמשת המינים האלה. וכך לכאורה עולה מהגמרא במסכת סוכה, במקור מספר 5. אמר רב חיסדא, אמר רב חיסדא בר שילא, אני מררית דאגמה, אדם יוצא בן ידי חובתו בפסח. מררית, ראינו שאצלנו בפסחים זה הפירוש של מרור. מרור זה מררית. אז המרור דאגמה, אדם יוצא בו ידי חובתו, למרות שהוא נקרא מרור של אגם. מי טבעי, עזוב, ולא עזוב יוון, ולא עזוב כוכלי, ולא עזוב מדברי, ולא עזוב רומי, ולא עזוב שיש לו שם לוואי. אם כתוב בתורה שצריך להשתמש בעזוב בשביל תאורת מי חטאת, אז צריך להיות דווקא עזוב שאין לו שם לוואי. אז אם כתוב מרור או מרורים, צריך להיות מרורים שאין להם שם לוואי. אמר אביי, כל שנשתנה שמו קודם מתן תורה, ובאת התורה והקפידה עליו, וידעו שיש לו שם לוואי. והני, לא נשתנה שמו קודם מתן תורה כלל. כלומר, אנחנו קוראים להם בשם מרריתא דאגמא, אבל בזמן מתן תורה זה היה נקרא מרריתא בלבד. ולכן, זה כשר. רבא אמר, לא צריך אפילו להגיד את זה, אלא אני מרריתא סתם השמיו. גם היום הם בעצם נקראים מרריתא. ואי דקר אלו מרריתא דאגמא, משום זה משתק הרבה אגמא. זה בסך הכל לא שם לוואי של סוג מסוים של מרריתא. המרריתא הרגילה היא צומחת באגם, ולכן קוראים לה מרריתא דאגמא, אבל בעצם זה, היא מרריתא הרגילה. טוב, בכל אופן, מה רואים פה מהגמרא? שכשכתוב בתורה מרורים, זה צריך להיות ירק שבזמן מתן תורה נקרא כך. אם האפשרות שאלינו מקודם, שאלה שנתנו את הסימנים, או רבונה שפסק הלכה כאחרים, הם התכוונו שכל ירק שאתה תמצא שיש לו סימנים כאלה וכאלה הוא כשר, אז מה המשמעות של הגמרא פה? שצריך שיהיה בזמן מתן תורה שיקראו לו מרור. למה צריך שיהיה בזמן מתן תורה? אם הכוונה של התורה במילה מרורים לכל ירק מר, כל ירק שאתה תואם שהוא מר הוא מתאים, אז מה אכפת לי איך קראו לו בזמן מתן תורה? זאת הכוונה של התורה, מרורים, דיינו, כל ירק שהוא מר. אלא מה? רואים שזה לא כך. רואים שכשכתוב בתורה מרורים, אז זה רק ירקות שבזמן מתן תורה, כך קראו להם. קראו לירקות האלה בשם מרורים. לכמה סוגים של ירקות, שהם שנקראו בשם מרור בזמן מתן תורה. אחר כך השתנה שמם לכל מיני שמות אחרים, אבל זה צריך להיות ירקות מסוימים שבזמן מתן תורה, כך קראו להם. אז לפי זה, כשהמשנה אומרת חמישה ירקות, אז פירוש הדבר שהמשנה יודעת שרק לחמישה הסוגים האלה קראו בזמן תורה בשם מרור. וכשהברייתא אומרת שישה או שבעה, או שרבי הילה מוסיף הרקבלין, אז הוא יודע במסורת שבזמן מתן תורה קראו להרקבלין בשם מרור. ככה יוצא מהגמרא בסוכה. לכאורה אפשר להסביר את הגמרא בסוכה אחרת על פי דברי המאירי, אבל הדברים הם קשים מאוד לעולמם. מה אומר המאירי במקור מספר 8? חזרת המצויה באגם, הרי בכלל חזרת, לצאת בידי חובתו בפסח. ולא סוף דבר לצאת, שהרי בכל עשב מר יוצאים ידי חובת מרור. אלא שממה שאמרו מצווה בחזרת, אף זו בכלל חזרת לקיים במצוות חזרת. בהמשך הגמרא בפסחים, אנחנו נראה שהגמרא אומרת שעדיף להשתמש בחזרת, בחסה. אז אומר המאירי שזה הדיון שם בגמרא בסוכה. אבל בשביל זה צריך שמררית זה יהיה חזרת. זה אומנם מה שרשי כותב, אבל תוספות דוחה את דבריו של רשי. תראו את רשי במקור מספר 5.
רש"י כותב מררית הדאגמה חזרת של אגם. והתוספות דוחה את זה. הוא אומר ש... במקור מספר 6. פרש בקונטרס חזרת של אגם, בין משמע כן מפרק כל שעה. דמרין רבין אשחל רבך ברי דרבא דה ומחזר אמררית. אמר למי דעת יחי משום דמרי רטפי, וענן מתנן חזרת. על מה אין זה חזרת? אלא מין אחר הוא ששמו מרריתה. אז הפירוש של המאירי מוקשה בגלל הקושה של התוספות, אבל מלבד זאת, מה זאת אומרת שהגמרא דנה האם המרריתה דאגם הוא טוב כמו חזרת או לא? כאילו, ואז אומרים, בוא נברר מה היה בזמן מתן תורה. מה זה שייך? הרי חזרת, אנחנו יודעים שהיא קשרה. חזרת היא קשרה. אלא מה? אתה רוצה לברר אם, אם החזרת דאגם היא גם כן חזרת. היא, האם היא טובה כמו החזרת לגבי שהיא תהיה הראשונה? הרי מה אומר המאירי? שבעצם כל הירקות המרים קשרים. אלא רוצים לברר האם המררית הדאגמה זה החזרת שעליה אנחנו אומרים שהיא הכי מעודרת, שצריך לחתחילה לקחת אותה. אבל איפה כתוב בתורה לקחת חסה? איפה כתוב בתורה לקחת חזרת? למה צריך שזה יהיה בזמן מתן תורה, השם שלה? הרי אם אתה אומר שמצד הדין כל ירק מר הוא כשר, ככה אומר המאירי, לא בשביל לצאת ידי חובה, לצאת ידי חובה אפשר בכל ירק מר. אז אם היה כתוב בתורה שלכתחילה לקחת חסה, בסדר, אז הייתי אומר, בואו נברר מהו החסה הזה שהתורה רצתה. אבל בתורה לא כתוב חסה, כתוב בתורה מרורים, שזה אומר המאירי, לפי מצד הדין זה כל ירק מר. אלא מה הדיון של הגמרא, האם מרריתא דאגמא זה החזרת, בהנחה שכמו שרש"י פירש, האם זה החזרת שעליה אנחנו אומרים שמצווה לכתחילה לקחת אותה. אבל זה לא כתוב בתורה, מה זה נוגע לשאלה אם בזמן מתן תורה קראו לזה חזרת או לא? הפירוש הוא מאוד מאוד קשה של המאירי, וברור שבאופן פשוט מה שעולה מהגמרא בסוכה זה שצריך מסורת על זה שבזמן מתן תורה היה השם של הירק הזה הפלוני שאנחנו מדברים עליו מרור. ואז הוא בכלל מה שהתורה אומרת מרורים. ואכן, אנחנו רואים שהריף והרמב״ם נצמדו למשנה ולא הזכירו בכלל את האפשרויות האחרות. תראו את מקור מספר 9 הריף. הוא מביא את המשנה, מביא את הפירוש של הגמרא לשמות של המשנה. חזרת, חסה, הולשין אינדבי, תמחה וכו' וכו'. איך קוראים לזה בערבית? ומביא את הגמרא של אשכחי, רבין אשכחי לרבך ברי דרבא, דווקא מאדר המרריתא, אמר להם, הידייתך משום דמררין תפי, וענן חזרת נא, מצווה בחזרת. והוא אומר את מה שהגמרא אומרת, למה חסה, זה חשוב, כי חס רחמן העלן, והיצרים נמשלו למרור, תחילתו רך וסופו קשה. זה הכל. פירוש הדבר, שהריף סובר, שרק בחמישה האלה יוצאים מדי חובה. למה הוא ביטל את כל הגמרא, אם הוא דיברי רב הונא, שאמר הלכה כאחרים, וראינו שהאחרים, זה יכול להיות אחד מהשניים, או שזה מתיר כל ירק מר, או שזה מתיר את כל אלה שנזכרו מקודם, כמו שאמר רבי יוחנן, דברי כולם למדנו. ולא זה ולא זה הריף פוסק. למה הוא ביטל את זה? כי הוא סבר שהאביי ורבא בסוכה חולקים על רבונה. רבונה פסק הלכה כאחרים, שזה לפחות שיש יותר מחמישה מינים, ואולי אפילו שזה פתוח בכלל. אבל אביי ורבא שדיברו על השאלה האם המררית הייתה בזמן מתן תורה או לא, הם ודאי לא סברים שזה פתוח, והריף הבין שרבונה כן הבין, כן סבר שזה פתוח, כך צריך להגיד, כן? שהריף חשב
שלא יכול להיות שרב הונא מסכים עם אביי ורבא. מדוע? אולי אביי ורבא מסכימים עם רב הונא בזה שכל המינים שנזכרו במשנה ובברייתא הם כשרים. לא. כי הריף הבין שרב הונא שאומר כל ירק מר שיש לו שרף פניו מחשיפים, הוא פותח את זה לכל ירק מר, בלי קשר לשמות שנזכרו מקודם. וזה בניגוד לאביי ורבא. אז אביי ורבא נפסקו להלכה ולא רב הונא. ואז ממילא חוזרים לזה שהלכה כמו סתם משנה ולא כמו ברייתא. כשיש לנו סתם משנה בברייתא, הלכה כסתם משנה. אלא מה? שרב הונא פסק כאחרים. אבל אם אנחנו מניחים שאביי ורבא מוכח מדבריהם שהם חולקים על רב הונא, אז, לא, אז אין הלכה כרב הונא, הלכה כאביי ורבא. ולכן הם פוסקים רק את החמישה. וכך שיטת הרמב״ם, בפירוש המשנה במקור מספר 10, זה שאמר השם מרורים נופל על אלו שמנה. והוא קורא להם בשמותם, ומרור מין חזרת מדברית מר מאוד. בסדר, מרור זה סוג מסוים של חזרת שהיא מדברית והיא מרה מאוד, זה סוג שונה מאשר חסה, מאשר החזרת של המשנה. אלא זה מרריתא, מה שהגמרא קורא בשם מרריתא. ובהלכה במשנה תורה הוא פוסק מרורים האמורים בתורה עם החזרת והעולשים והתמחה והחרחבינה והמרור. כל אחד מחמשת מיני רק אלו נקרא מרור, ואם אכל מאחד מהם או מחמשתם כזה התייצא. אז ברור לחלוטין שהוא לא מכשיר שום מין אחר חוץ מהחמישה. וכך פוסק השולחן ערוך. אלו ירקות שיוצאים מהם ידי חובתו, חזרת, עולשין, תמחה, חרבינה, מרור. הרמ"א כותב, או קודם, ועיקר המצווה בחזרת, ואם אין לו חזרת, יחזור אחר ראשון ראשון, כפי הסתר שהם שנויים. הגעה, ואם אין לו אחד מאלו הירקות, ייקח לענה או שאר ירק מר. לפשטות, הרמ"א מתכוון שייקח בברכה. כי הוא היה צריך להגיד שאם אין לו את אלה, אז שייקח ירק אחר ולא יברך עליו. אלא מה? הוא סובר שבאמת אפשר לסמוך על הירקות האחרים, ולא רק אלה שכתובים במשנה. אומר המגן אברהם במקור מספר 13, או שאר ירק מר, כתב השח צריך להיות, זה לא טעות דפוס, וזה לשונו. בגמרא מוכח שאינו יוצא רק באלו השנויים במשנה. ומה שאמר הגור, המקור של הרמ"א שיקח לענה, או בהגור, ומה שאמר הגור שיקח לענה, נראה שהוא מפרש דמרור הוא לענה. ולפי זה בשאר ירק מר יאכל בלא ברכה. בדברי הרב צריכים עיון. עד כאן לשונו. כלומר בהגור, שזה המקור של הרמ"א, כתוב שאם אין לו אחד מהחמישה שיקח לענה. זה מה שכתוב שאם אין לו אחד מאלו הירקות, ייקח לענה. כן. אז השח אומר שמה שהגור אמר שיקח לענה, הוא מדבר על, הוא מתכוון לזה שלענה זה הירק החמישי שנקרא מרור. מה כתוב בהגור? ונראה לי המשיך המגן אברהם ואומר כך, נראה לי שכיוון האמת בכוונת ההגור. דהרי ההגור כתב כן בשם מעריל, וזה לא שם מעריל בתשובה. מי שאין לו לתוגה, תכף נראה מה זה לתוגה, יש אומרים, זה המוקדם במשנה מוקדם למצווה, ושם ארבעה מינים מוזכרים, בלשון אשכנז. ותשבץ כתב, לקח וירמת, בלשון אשכנז, דהיינו מרור דמתניתי. לא ללכת לפי הסדר של המשנה, אלא מי שאין לו חזרת, שיקח מרור דמתניתי. למה? ותאמה דאיקא מאן דמהדרה מאמרירתא. לכן היא לקח חזרת לכולן מאמרירתא עדיפה.
המעריל אומר שהחסף שהיא העדיפה לקחת ראשונה, אחריה זה לא כמו שכתוב בשולחן ערוך שלוקחים לפי הסדר. ככה שולחן ערוך כתב, אם אין לו חזרת יחזור אחר ראשון ראשון כפי הסדר. אלא הוא אומר לא, אם אין לו חזרת שיקח את האחרון, את המרור, עד אמר הריטה. למה? כי לעומת העדיפות של חזרת, שהיא חסה, שחס רחמן העלן, וראשיתו מתוק סבור מר, יש גם עדיפות משנית, שהיא, שיהיה כמה שיותר מר. זה אמר הריטה, כפי שראינו שאחד מהמוראים רצה לקחת דווקא מר הריטה. אז הוא אומר שהשם הזה שהמעריל כתב, מה לקחת, זה לענה. הוא אומר, וידוע דלענה, הוא בירמית בלשון אשכנז. במנהגים של מערק לויזנר כתב, מקום שאין לתורגה, שזה החסה, לוקחים לענה שקוראים בירמידה או שער דבר שהוא אמר. אם כן, סביר עלי, המערק הזה שכתב, או שער דבר שהוא אמר, צבירה לי דמרור דמתניתין כולל לכל הירקות המרים. וכן כתב רשי בחומש, כל עשב מר נקרא מרור. אבל בגמרא לא משמע כן, וגם בסוכה דף י"ג איתה. ואפילו מרריתא דאגמא אין יוצאים מפני שיש לו שם לוואי. זה צריך שיהיה שמו מרור בלא שם לוואי. אז המגן אברהם אומר, אומנם נשמעה דעה שאפשר לקחת כל ירק מר. אבל הוא אומר שזה לא נראה נכון מהגמרא. למה? קודם כל מהגמרא שלנו, הוא אומר לא משמע כן בגמרא. למה לא משמע כן בגמרא? מה שדיברנו מקודם, שהקבלין, שרבי הילה אומר חיפשתי חבר, ובכלל כל המניעה של זה שמונים את זה לאף זה, אף זה, רואים שמדייקים שזה דווקא ירקות מסוימים. ואם הוא מחפש חבר שרבי אליעזר הכשיר הקבלין, אז ברור שהוא לא סובר שכל ירק מר הוא כשר. אז הוא אומר, זה קודם כל. וחוץ מזה, בסוכה בי"ג, כתוב בפירוש, שרק מה שהיה לו שם מרור בזמן מתן תורה בלי שם לוואי. והוא מוסיף ואומר, שגם מה שרש"י כתב בתורה, בפירוש התורה, הבאנו את זה במקורות, שכל ירק מר נקרא מרור, גם בכוונה רש"י נראה לומר שהכל קרוי מרור. אבל מכל מקום אין יוצאים אלא באותם שנקראים בשעת מתן תורה מרור. כלומר, מה שרש"י אומר, כל ירק מר נקרא מרור, הוא בא לפרש את זה שהתורה משמש בלשון מרורים. למה היא משתמשת בלשון מרורים, בלשון רבים? כי יש כמה מינים שהם נקראים בשם מרור. אבל באמת לא כוונת רש"י שכל ירק הוא כשר. הכוונה למרורים האלה שבזמן מתן תורה נקראו מרורים. נקראו מרור. בכל אופן, המגן אברהם דוחה את הרמה שאמר ייקח לענה או שאר ירק מר, הוא אומר שמי שהכשיר לענה זה מפני שהוא חשב שלענה זה אמר הריטה, אבל לא שאר ירקות. המשנה ברורה כותב במקום המצווה 14, או שאר ירק מר, היינו אותם שיש להם סימנים המוזכרים בשעס, לעניין מרור, שיהיה ראוי לאכילה ושיש לו שרף, ופניו מחשיפים. ומכל מקום, לעניין ברכה לא יברך עליהם, מפני שאין אנו בקיאים כל כך בסימנים אלו. שימו לב שהמשנה ברורה אומר שאם היינו בקיאים בסימנים, מה זה נקרא מחשיפים ומה זה נקרא שרף, אז היה אפשר לברך על גם על ירקות אחרים. וזה פירושו של דבר שהוא לא מקבל את המגן אברהם. כי המגן אברהם אומר ש הרמה לא צודק שאפשר לקחת שאר ירקות. עכשיו נראה מה משנה ברורה אומר בביאור הלכה. מקור 15. עיין במשנה ברורה שפירשנו מדברי ההגהה שלענה אינה מחמישה מיני מרור. וכן מוכח בדברי משה הארוך, עיין שם לפירושו לדברי האגור. אכן, במגן אברהם ושאר האחרונים חלקו עליו. והוכיחו את הכוונת האגור לדלענה הוא אחד מחמשת מיני מרור, והוא מרור הנזכר בחמישה מינים באחרונה. לעניות דעתי צריך עיון, שכפי הנראה לענה אינה ראויה לאכילה,
כדי משמע מכמה כתובים שמתאר כל דבר רע בלענה, כדי כתיב שורש פורי ראש לבלענה, אחריתה מר כלענה, וענן בין הדבר ראוי לאכילת בני אדם על כל פנים, כדי מבואר בדברי הריאז והריטווה, וכדמו חכנה ממעשס דבין הדבר אני אקח בכסף מעשר שני, אז ודאי שצריך להיות ראוי לאכילה. אחר כך מצאתי לרשבת בספר רבין שמועה שכתב לי עדה, דיין יוצאים בלענה בני שום מן אילן, ענן ומן ירקות, טוב, בכל אופן, זה לא כדעת ההגעה, כי רק ירקות קשרים, אם לא שכתב הרמה לצאת בזה מדינה, אלא לזכר באלמה, הוא לא כתב בשביל לצאת בזה, אלא רק לזכר באלמה, שאין לו בחמשת המינים, הוא כן שכתב גם אגרז, כלומר השולחן ערוך הרב, שאם אין לו אחד מחמשת המינים, שיקח ירק מר לזכר באלמה, אבל מה, אם כך, אם זה לזכר באלמה, אז ודאי שלא מברכים על זה, המשנה ברורה כתב שאנחנו לא מברכים רק מפני שאנחנו לא יודעים לבדוק בסימנים האלה, אבל אם היינו יודעים אז היינו יכולים גם לברך. עכשיו הוא מוסיף ואומר, ודע עוד, דסימנה דיש לו שרף ופניו מחשיפים, אף על פי שערי והרמב"ם מהראש ישמיטוהו, מכל מקום נזכרו בכמה פוסקים, שהעתיקו סימן זה לדינה. ובבית מאיר כתב דאפשר דגמריף ודימי שישמיטוהו, רק מפני שאין לנו בקיאים בסימנים אלו היטב. זה דברים מאוד קשים. המשנה ברורה לא מבחין פה בין שיטת הרי והרמב״ם לשיטת הראשונים האחרים. שיטת הרי והרמב״ם היא שרק החמישה המינים קשרים, מפני שהחמישה האלה נקראו מרור בזמן מתן תורה. אז זה לא עניין שאנחנו לא בקיאים בסימנים. זה עניין שהדברים שהם לא החמישה האלה הם לא מרור. הם מדאורייתא לא מועילים. אז הוא אומר, ועל כן נעיד קשה לברך על סמך סימנים האלו, שוב פעם הוא חוזר על זה שזה אומר שאנחנו לא בקיאים בסימנים. מכל מקום, אם אין לו חמישה מינים, ובדי יחזור אחר כל מיני מר מירקות, שיש לו סימן שרף בניו מחשיפים, ולבד שיהיה ראוי לאכילה. ההכרעה הזאת של המשנה ברורה היא קשה, מפני שהמגן אברהם עומד על כך שהרמה לא דייק. דהיינו שמה שאמר הגור לענה הוא לא התכוון לצאת מהחמישה מינים. והשולחן ערוך פוסק שרק החמישה מינים כשרים, לא מזכיר את הסימנים, שאין צורך להזכיר את הסימנים. יש לנו חמישה מינים שרק הם כשרים. הסימנים נועדו בשביל להוסיף אחרים. והשולחן ערוך פוסק שרק בחמישה האלה. והרמה... יכול להיות שהוא נטע אחרי הדעה השנייה, אבל המשנה ברורה היה צריך לומר שלא לברך, לא מפני שאנחנו לא יודעים את הסימנים, אלא מפני שיש לנו פה ספק במחלוקת הראשונים, שהשולחן ערוך, הרמב"ם והשולחן ערוך פסקו באופן חד משמעי, רק חמישה מינים. טוב, בכל אופן, זה הנושא של המינים, ואנחנו כמובן יודעים היום, לזהות את החסה וגם חלק מהמינים האחרים, לפחות את מה שנקרא חרן ביידיש, שזה גם כן אחד מהמינים שהוא התמחה, ואנחנו יודעים למצוא את המינים שהם בכלל החמישה המינים. עכשיו לגבי העניין של החסה, אז יש פה דבר שהוא צריך לדעת אותו גם מבחינת הפשט בגמרא וגם מבחינת הלכה למעשה. הבאתי פה את החזון איש, שהחזון איש מדבר על השאלה האם חסה שהיא לא מרה בכלל, האם היא קשרה. יש חסה, בעיקר חסה שהיא צעירה, כלומר שהיא גדלה רק מעט, ולא... נתנו לה לגדול הרבה, שאין בה מרירות. זה, או אי אפשר להגיד שזה מתוק, אבל זה ניטרלי כזה, זה לא מר ולא מתוק, אבל זה ודאי לא מר. אז החזון איש אומר שלא יוצאים בזה ידי חובה, בחסה כזאת. למה? הוא מביא כמה מקורות לעניין הזה שבאינן טעם מרור. אז מה זה טעם מרור? הרי אם התורה אומרת על מצות, ומצות על מרורים יאכלו, מרורים זה
ירקות שיש להם מרירות. ראינו שגם יש, היה המורה שרצה להגיד דווקא את הכי מר, שזה הכי, זה עדיף ביותר. ואפילו שאנחנו ראינו שהגמרא דחתה את זה, אבל מה הגמרא? הגמרא אמרה ש מה ידע איתך משום דמרירין תפי, וענן חזרת נען, ומצווה בחזרת? אמר רב, אמר חזרת, חסד, חס רחמן העלן. והגמרא ממשיכה שהמרור תחילתו רחש בסופו קשה. מה הכוונה תחילתו רח בסופו קשה? מבחינת הקושי של הירק? אז בירושלמי יש לזה הסבר. הירושלמי אומר על החמישה מינים, אי טיבון, הרי חזרת מתוק, הרי אינו קרוי חזרת, אלא מתוק. הלשון הזאת, הרי חזרת מתוק, הרי אינו קרוי חזרת אלא מתוק, לא כך ברורה, זה מין כפל דברים. תכף נראה. בכל אופן, רב חייא בשם רבי הושעיה, כל עצמן אין הדבר תלוי אלא בחזרת. מה החזרת? תחילתה מתוק וסופה מר, כך עשו המצרים לאבותינו במצרים, בתחילה במיטה בארץ השבת אביך ואת אחיך, ואחר כך וימררו את חייהם בעבודה קשה. אז הירושלמי אומר שהמעלה של חזרת זה שהיא תחילתה מתוק וסופה מר, לא כמו שכתוב בבבלי, תחילתה רך וסופה קשה. כלומר, אפשר להבין גם את הבבלי במשמעות הזאת. רך במובן של רך ונוח, נוח לאכילה וקשה לאכילה. אבל הירושלמי אומר את זה בצורה יותר ברורה, שתחילתו מתוק, תחילתה מתוק וסופה מר. מה פירוש? החסה, כשאתה מגדל אותה, בהתחלה, כשהיא עדיין צעירה, היא עדיין לא מרה בכלל. כפי שאמרתי מקודם, יש לה טעם ניטרלי כזה. אבל אם נותנים לה לגדול יותר, והעלים הם כבר יותר ארוכים, בחסה הרגילה הזאת הישראלית, יש איזה מין חסה שמביאים מסין נדמה לי, אם אני לא טועה, שזה אף פעם לא נהיה כזה עם העלים ארוכים, זה תמיד נשאר כזה עגול יותר דומה לקרוב, והיא תמיד לא מרה. אז באמת היא לא טובה. מה שטוב זה החסות הרגילות שפה גדלות בארץ, שהעלים שלהם במשך הזמן יותר מתגבהים ומתארכים, ואז הם נעשים גם מרירים. אז הירושלמי אומר שאדרבה, זה בדיוק מה שהכי טוב, לקחת מין כזה שתחילתו הייתה מתוק, אבל סופו מר. אנחנו אוכלים את המרור על שם וימררו את חייהם. והתורה קוראת לזה מרורים, כי היא רוצה שאנחנו נאכל את זה עם הטעם המריר. מה, איזה סוג? דווקא זה שמתחילתו היה מתוק, אבל עכשיו הוא מר. אומר החזון איש, אבל אם עכשיו נשאר מתוק, אז אתה לא מקיים את הדבר הזה. אז זה לא מרורים. עכשיו נראה עוד פעם את הלשון, אז הבאתי פה מהאורחות חיים שהוא גורס בירושלמי קצת אחרת ויותר ברור. ירושלמי הוא מביא במקור מספר 4, אי טיבון, הרי חזרת, הרי הוא אינו קרוי מרור אלא מתוק. הירושלמי אומר שבזמנם היו קוראים לחזרת מתוק, בשם, היו קוראים לו מתוק. למה היו קוראים לו מתוק? כי מכל המינים של המרור הוא היחיד שהוא תחילתו מתוק. אז היו מכנים את החזרת בשם מתוק. לא כמו שכתוב אצלנו בירושלמי. אצלנו כתוב בירושלמי, אי טיבון, הרי חזרת מתוק. הרי אינו קרוי חזרת אלא מתוק. בסדר, זה אפשר גם את זה לדחוק שזה הכוונה. כאילו, איך יכול להיות שחזרת זה יהיה מרור? הרי חזרת היא מתוקה. והרי גם קוראים לה מתוק. אז על זה אומר הירושלמי, זה צריכה להיות חזרת שבסופו של דבר היא מרה. תחילתה היא מתוק, אז קוראים לה מתוק, אבל סופה מר, וכך היא צריכה להיחל. כלומר שהחזרת שאנחנו לוקחים לכתחילה, צריך לקחת אותה כאשר היא כבר מספיק גדולה שיש בה טעם מריר. זה פוסק החזון איש, ואני חושב שהוא צודק מאוד, שיש פה באמת דין גמור בזה שהטעם של המרור יהיה מר. ואם אתה לוקח חסה שאין לה בכלל מרירות, אז זה לא מרורים.
כל מה שהגמרא אומרת, שחסה עדיפה מפני שתחילתה מתוק, זה לא שאתה יכול לקחת אותה כשהיא מתוקה. זה צריך להיות מרור, אבל כיוון שאתה יודע שהחסה הזאת תחילתה מתוק, זה ממש מסמל בצורה הכי מושלמת את העניין של מה שעשו לנו המצרים, שהם התחילו איתנו בפרח וסיימו במרורות חייהם. זה עדיף לך תחילה. אבל כל האחרים שהם לא מתוקים מתחילה, הם מרים מתחילה, וכמובן שגם הם נקראים מרור. עכשיו אנחנו רק צריכים לענות על שאלה אחת חשובה, והיא שאם אנחנו אומרים ששיטת הארי והרמב״ם, שהיא שיטה שמוכחת גם מהסוגיה שלנו, גם מהסוגיה בסוכה, אומרת שרק מינים שנקראו בזמן מתן תורה בשם מרור הם הכשרים, אז יש לנו לכאורה בעיה גדולה. למה? כי הרמב״ם אומר בשני מקומות, בהקדמת המשנה ובהלכות ממרים, בצורה מאוד תקיפה, שאין מחלוקת בקבלה. אם יש מחלוקת בין תנאים או אמוראים, אז זה לא שכל אחד אומר, אני קיבלתי במסורת, קיבלתי מרבי, הוא קיבל מרבו, הוא קיבל מרבו עד משה רבינו, שכך הדין. והשני אומר, לא, אני קיבלתי מרבי, שהוא קיבל מרבו עד משה רבינו, שכך הדין. הוא אומר, רמב״ם, זה דבר מגונה מאוד. פירוש דבר שאתה אומר שאין אמינות למסורת. אלא מה? כשיש מחלוקת, או שזה הלכה שמחדשים אותה עכשיו, הלכות מחודשות, כולם כבר למדו את זה ברמב״ם, מה זה הלכות מחודשות, או שזה תדע הלכה שהתקבלה ממשה רבנו והשתכחה, ויש כאלה לאלפים, לאלפים ויותר, הלכות שהשתכחו במשך הדורות, אחרי שההלכה משתכחת, אז חכמים מתווכחים, אחד רוצה ללמוד את זה מהפסוק כך, אחד רוצה ללמוד כך, אז יש ויכוח. אבל מחלוקת בקבלה, אין דבר כזה. גם בהלכות ממרים הוא חוזר על זה. אז מה קורה פה? הרי אם אנחנו אומרים לפי שיטת הרמב״ם, שהמרור, על פי הגמרא בסוכה, זה צריך להיות מה שהיה בזמן מתן תורה נקרא מרור. פירוש דבר, ויש בברייתות של הגמרא שלנו, יש יותר מחמישה מינים. כלומר שהברייתא חולקת על המשנה, אז יש פה מחלוקת תנאים. ודאי שגם בתוך הברייתא יש מחלוקת תנאים, אחד אומר אף זה, אחד אומר אף זה, אז פירוש דבר שיש מחלוקת בקבלה. אם אתה אומר שזה תלוי במה שהיה בזמן מתן תורה, לפי אביי ורבא, אז יש מחלוקת בקבלה. מה התשובה? התשובה היא שזה לא מחלוקת בקבלה ממשה רבנו. לא היו צריכים לשמוע ממשה רבנו מה נקרא מרור. זה תלוי בשאלה מה העם קרא מרור. למה קראו אז באותם הימים בשם מרור. אז זה מחלוקת במסורת, נכון, אבל זה מחלוקת במסורת מהעמך. זה לא מחלוקת בהלכה שמשה רבנו מסר. משה רבנו אמר מרורים, נקודה, זהו. מה זה מרורים? תשאל את אשתך, תשאל את הסוחר בשוק. מה נקרא מרורים? בזמן משה רבנו. המסורת הזאת של מה נקרא מרורים בזמן משה רבנו היא שהשתמשה במשך הדורות. ויש כאלה שאומרים, אנחנו קיבלנו שהמסורת הזאת של העם הייתה שמרורים כולל גם את הרקבלין או גם את זה. מה שאני אומר, לא, אנחנו יודעים מהסבתות שלנו שהם קיבלו מהסבתות שלהם עד דורו של משה רבנו שמרורים נקראים רק המינים האלה. זה לא כמו מחלוקת בקבלה שהרמב״ם דוחה. הרמב״ם אומר שיש לך מחלוקת בהלכה. אחד אומר ההלכה היא כך, אחד אומר ההלכה היא כך, וכל אחד מייחס את זה למשה רבינו, כלומר שמשה רבינו מסר הלכה מסוימת, וכולם, והשתמשה באמצע, וכל אחד מחזיק בשלו, שכך קיבלתי עם משה רבינו, בשום אופן לא. אבל, על מסורת עממית, משה רבינו לא היה צריך להגיד שום דבר, כתוב בתורה מרורים, הכוונה למי שנקרא מרורים. מי נקרא מרורים? האנשים יודעים מי נקרא מרורים בזמן משה רבינו. עכשיו המסורת הזאת מהעמך, מהזקנים אל הדורות המאוחרים, באמת יכולה להשתבש. אז יש כאלה שאמרו, אנחנו יודעים שתמיד קראו לזה בשם מרורים. זה אומר שלא, קראו גם לזה בשם מרורים. זה לא קשור למה שהרמב"ם מדבר על מחלוקת בקבלה.